עכשיו אנחנו עם אירוע קולנועי לא פחות אסתטי. כבר שנים שהבימאי תומר אימן עוקב מקרוב אחרי להקת בת שבע עם הקוריאוגרף הבלתי מאוער שלה, אוהד נהרין. זה לא היה פשוט לשכנע את נהרין, גורו המחול הנערץ, שידוע כמי שאינו אוהב להיחשף, להכניס מצלמות אל הסטודיו האינטימי ובכלל אל חייו, אבל בהרבה התמדה ומערכת יחסים שנבנתה בין השניים, נוצר בסופו של דבר סרט, מיסטר גגה, שחושף את נהרין כמו שמעולם לא ראינו. בואו נראה קטע. Instead of going back, just let it happen. כן. Almost, almost, but you're guarding your head too much, which you need to, but we shouldn't see it. The more you let go everywhere in your body at once, the softness of your flesh will protect you. Are you stressed? No. So do it again. ערב טוב, תומר אימן. שלום, מתרגש לשבת פה ולהגיע לפה ולדבר על מיסטר גגה, משמח אותי מאוד. כיף לנו לארח אותך, ומסתבר שגם הצופים מאוד אוהבים את הסרט, יותר מ-20,000 צופים בשלושה שבועות. נראה לי עוד מעט 23,000 בחרו לבוא לראות את מיסטר גגה, וזה סרט שמשהו במסך הגדול, במפגש שלו עם קהל, כל אחד שעושה סרט רוצה לפגוש קהל, או לפחות אני בא ממקום שיצירה כוח שלה מקבלת כדאי חיים. כדאי לשים את זה על השולחן. כן, אני מודה באשמה, ואני חושב שבכלל יצירת אומנות החיים שלה באה במפגש עם קהל, זה קצת מזכיר לי את הטירוף שהיה עם תומר והסרטים לפני 15 שנה, שממש אלפי אנשים נוערים ובאים וכותבים ומתרגשים. אנחנו חיכינו גם כל כך הרבה שנים לסרט מחול כחול לבן. את אומרת מחכים, אבל הסרט הזה מנסה ככה לפצח ולדבר לכמה סוגי קהלים. וזה אני חושב מבחינתי היה איזשהו פיצוח. אני גם רוצה לדבר על מי שאוהב אומנות ומחול ומכיר את להקת בת שבע ואוהד נהרין, ובאותו זמן לדבר על אנשים שאו שהם לא שמעו את השם אוהד נהרין, או שיש להם איזו רתיעה כזאת שאני הייתי במקום הזה לפני הרבה שנים, לא רוצה לראות מחול מודרני, זה משעמם אותי, זה לזקנים, לא מעניין אותי. איך אתה מצליח להעביר אנשים את המסע הזה, את החוויה הרגשית, מישהו שבא מהעולם הזה ומישהו שמעולם לא ביקר בעולם הזה. ואני מרגיש את התגובות של אנשים דווקא מכל מיני מקומות. היינו בהקרנה במזרע ובשואם ובחיפה, ואנשים אומרים לי, תשמע, אני עד הסרט כזה חשבתי שאני לא מבין את המדיום הזה, ויש שם איזה פתיחת צוהר, יש איזה פתיחה של הלב, שזו החוויה שלי קרתה מול אוהד ומול בת שבע. בוא נדבר על האתגר הזה הענק, העצום שלקחת על עצמך. צריך להיות אקרובט לא קטן כדי לשכנע את אוהד נהרין. אני חייב לשתף בסוגריים שאנחנו כבר היינו פעם בסיטואציה שכתבה נפסקה באמצע, כי אוהד סירב לענות על השאלות, ואני ואת מצאנו את עצמנו חסרי אונים ברגע כזה מול אוהד. בדמעות, בדמעות. היו דמעות גם. אין פה ניסים ונפלאות, יש פה המון זמן, יש משהו שקשור לאמון ולאיזו התעקשות ואובססיה שלי ולא לוותר. זה גם זה מסר שלי כזה לסטודנטים ולאנשים שעושים סרטים. לא מוותרים. להתעלם מהאובייקט. לא להתעלם, אבל אוהד הרי יש לו איזו התנגדות עקרונית לסרטים שיתעדו מחול. ומבחינתו זה קצת נוגד את היופי הזה של המחול, שהכוח של זה בהיעלמות שלו. והוא מבחינתי אומר, אתה מצא לי הצעה שהיא הפוכה מהסיבה שאני עושה ריקוד ומחול. אז לא פעם ולא פעמיים אוהד קבע איתנו בבוקר ובמרכאות זרק אותנו מכל המדרגות. היו שם כל מיני נקודות קטנות של, של, של שינויים, ושאחד מהם היה בלילה שבאנו לקחת את החומרים האישיים של אוהד מהבית שלו. אני בתחקיר עם אמא שלו, צופיה נהרין, היא אומרת לי, אני מבקשת ממך, תדאג שאוהד יחזיר את החומרים האישיים הביתה.
ואוהד אומר לי כל הזמן, זרקתי את כל החומרים, אין לי יותר... אין חומרים, חשד לא, ואני גם, אני לא, לא אוהב את זה ולא מאמין בזה. ואחרי שנוגה נולדה הבת שלו, הסרט גם מטפל משהו ברגע המרגש הזה שהבת שלו נכנסת לחיים, בגיל כבר של 57. אני מגיע אליו הביתה באמצע הלילה, הוא שולח אותי למרתף שלו, ושם מתגלה איזה אוצר. בוא נראה קטע מתוך האוצר, הבלום הזה. תודה. Physical pleasure from physical activity was totally part of how I conceived myself as being alive. Dance started in my life as long as I remember myself. Not as a career, but it's something that I love, something that turns me on, something that I enjoy watching and enjoy doing. אישה מקסימה, רואים איפה זה עבר בגנים. וגם האסתטיקה של העבודות של אוהד, אני רואה את זה וראיתי את זה כבר אלפי ומאות פעמים, ואני עדיין מתרגש מהקומפוזיציה ומהתנועות. אבל מה שבאמת הסרט חושף... ומהפסיכולוגיה שמאחורי כל תנועה שהוא יוצק לתוך הרקדנים. משמעויות שבעצם הסרט קצת שמה לעבודות של אוהד, אני ממש לא בטוח שאוהד התכוון אליהם, אבל ברגע שקיבלנו כמויות נורא גדולות של חומרים, חלקם גם קנינו, וגילינו בעצם את הזרעים, הראשונים של היוצר של אוהד נהרין. בכלל לגלות אותו בגיל 16-17, עושה את ה... בקיבוץ או בקריית עמל שם המתרוצץ. ועד יש איזה רגע שאנחנו... ורגע אחד חזק מאוד בסרט, שלא יודע למה, לא דמיינתי את אוהד במלחמת יום כיפור, לא יודע למה, לא התחבר לי למלחמה ולא לחיילים, ורואים אותו שם, עומד עם הקצין ומבדר חיילים ש... כולם שם נהרגו סביבו, זאת אומרת, שכבה שלמה של אנשים נהרגים, והוא שר להם עוד נשוב מחר בפרחי הבר. בשנת 73, אני לא יודע איך השגנו את החומר הזה, ואז יש קאט נורא מעניין לעבודה שנקראת שדה 21, והסרט עושה הרבה חיבורים כאלו. שיכול להיות שהם בעצם בעיני ה... לא בעיני המשורר בהכרח. הם חד משמעית בעיני הבמאי והתפיסה שלי, זה גם משהו קשור לאיזה... זה לא... זה אי אפשר להסביר את זה רציונלית. תחשבי על הרגע שאני עומד מול מאות שעות של הופעות של אוהד, וצריך לבחור את הרגע שבו אוהד מדבר על אח אוטיסט או סבתא שמתה, או הוא מדבר על זה שהוא היה בצבא ונהרגו החיילים, או שהוא מדבר שהוא מגיע לניו יורק למרתה גרם. מה הרגע שאתה בוחר לשים בו? ובסוגיים חייבים לציין פה עבודת עריכה של האורחים, של רון עומר ודום מוחיק ואלון גרינברג. תודה רבה, תומר, בהצלחה. מותר להזמין את הקהל שלך לכל בתי הקולנוע של לב בכל הארץ, ואנחנו מסתובבים בסרט, פוגשים קהל. לא למעריצי מחול בלבד. תודה, תומר.